דיון חשוב על נושא של הרחבה בהקשר לחטופים ואלה שמייצגים אותם, אבל מה שאני מאחל לכולנו, לכל עם ישראל ול-120 חברי הכנסת שרק חלקם נמצאים פה היום, שזה לא יתארך התקופה הזו, ושלא נמשיך עם הסיוט המתמשך הזה של 134 בני אדם ישראלים שנמצאים שם. ועד אז, הזכירו פה, נכנס אדר, מרבין בשמחה, אני מבקש שתי בקשות מכבודכם חברי הכנסת כאן, שתצאו בקריאה לא לחגוג, אין שום סיבה לשמוח, אין סיבה למסיבה בפורים הזה. אם אפילו אחד מתוך 134 לא יהיה איתנו חזרה, החיים קודם כל, אם האחיין של קית סיגל מייחל לבואו, אז יכול להיות שהוא בעסקה ראשונה, אבל יש חיילים שהם בכלל לא נספרים שם והם לא עומדים על הפרק. אז כל זמן שלא כל 134 פה, אני רואה, מבקש מכם לצאת בקריאה לכל העם הזה באשר הוא, וזה לא משנה מה הדעות הפוליטיות שלנו. כולנו יחד. אין לנו סיבה למסיבה, אנחנו צריכים להיות בלב ובנשמה, כאילו זה אנחנו, כאילו זה אחינו, כאילו זה נכדינו.